אוקיי, פה אפשר לראות את הארנב המכונה רוברטו ואת החוצפן הזה מכונה רועי. עכשיו, יש פה רוברטו. רוברטו הוא נמצא בקרבי הרגליים של אנשים. אפשר למצוא אותו בכל מקום, ומתי שאני מתכוון לכל מקום אני מתכוון לבית קולובצי. הוא עכשיו ליד הרגליים שלי, הוא עכשיו דורך לי על הרגליים, ועכשיו אפשר לראות שאני כמעט נפלתי ממנו. אז כמו שיודעים, יש לפעמים בימים האלה יש ציידים, אז לכן יש לנו את רועי, צייד לא מומחה לגמרי, שמסתכל על המצלמה ממש מוזר, שעומד לרדוף אחרי רוברטו מתי שהוא ממש שם. ולפעמים יש ציידים לפעמים יש ציידים לציידים. אז עכשיו אפשר לראות שהארנב מזהה את אויביו ופשוט הולך.